יובל, תודה רבה. תודה. חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, שלום לך, בוקר טוב. שלום ספי, בוקר טוב לך, לכן ולמאזינים. בוא נתחיל עם התוראיות, והיית שר משפטים תקופה מסוימת. אני רוצה לפתוח איתך בתוכנית של הציונות הדתית, שהיא לא רק התוכנית של הציונות הדתית, אפשר להגיד שהיא תוכנית של הליכוד, כי גם טלי גוטליב הציעה אותה, היציאות הראשונה אפילו. וכשמביטים על זה, אי אפשר שלא לטעות, האם זו לא כפפה שמיועדת להתלבש על היד של בנימין נתניהו? קודם כל, עד כמה שאני יודע, בשם הליכוד יש יושב ראש אחד שמדבר, ולכן אי אפשר להגיד את התוכנית מטעם הליכוד. בציונות הדתית יש בהחלט אנשים מלומדים, חברים עורך דין שמחה רוטמן, הרעיון שמדברים עליו הוא רעיון שדיברו עליו אחרים, גם פרופסור מוטה קרמניצר, שהיום אני לא יודע אם הוא יחזור על הדברים, אבל לפחות כשהוא היה בלי פוזיציה, הוא אמר את הדברים. בהחלט על דבר אחד צריך להיות הסכמה. מערכת המשפט דורשת תיקון ודורשת רפורמות. את זה איך אני יודע? אני מסתכל על הגרף של אמון הציבור מערכת המשפט, שהולך ויורד לאורך השנים, והוא בשפל חסר תקדים. ואני מבין שמשהו צריך להיות אחרת, מה שצריך לתקן. עכשיו, כשאני בא כשר משפטים... גם אמון הציבור בכנסת יורד, אגב. סליחה? גם אמון הציבור בכנסת יורד בגרפי. זה ציון נהדר, את יודעת מה ההבדל הגדול? שאת הכנסת ואת חברי הכנסת, הציבור יכול להחליף. אחת לתקופה הציבור בוחר בפתק כזה, בפתק אחר, את מי הוא רוצה להחליף, את מי הוא רוצה להשאיר, את מי הוא רוצה לחזק, את מי הוא רוצה להחליש. את השופטים אף אחד לא יכול להחליף. כן, אתה אומר צריך לעשות תיקונים במערכת המשפט, ואתה יודע מה, רבים שותפים לדעה הזו שצריך לעשות תיקונים במערכת המשפט, אבל כשמי שרוצה או מציע את התיקונים האלה, יש לו פוטנציאל נגיעה אישית, תחת העבירות הספציפיות האלה, הוא יכול להרוויח, אז אתה יודע, אי אפשר שלא לשאול מה מגיע מתוך מניע אישי, ומה מגיע מתוך מניע של לעשות תיקון עולם, מה שנקרא. מסתבר שיש מי שעבורם, זה אף פעם לא הזמן. כן, צריך לעשות תיקונים, צריך לעשות רפורמות, אבל לא עכשיו. כשפרופסור דניאל פרידמן העלה את הרעיון שלו לעשות רפורמה במערכת המשפט, אגב, ידען גדול בעולם המשפט, גם היה שר משפטים, לא היו תיקן נתניהו, ובכל זאת זה לא היה הזמן לעשות אותם. אוקיי, אז אני מבינה ממך שאתה חושב שהתיקון הזה נחוץ. תנו לי להשלים משפט. כן, אתם שניים, אני אחד להשלים משפט. והשופט המנוח, מישה חשין, אמר עליו, מי שירים את ידו על בית המשפט העליון, כי בית המשפט העליון הוא ביתי, בסוגריים צודק, גם אביו היה שופט עליון, כנראה שהכישורים עוברים בגנים, אני אגדה את ידו. ואלה האנשים שיש להם בהם הסגנון שלנו, כן? אז בהחלט צריך לעשות רפורמות, ואני חושב שהיה צריך לעשות פה מתמול, לא היום, אבל בוודאי לא מחר. אוקיי, אז ביטול עבירה... שהציבור יזכה למערכת משפט שהוא יכול להאמין בה. ביטול העבירות, מרמה והפרת אמונים, זה משהו שיחול גם על משפט נתניהו, ובעצם יבטל גם את תיק 1000 וגם את תיק 2000. א', זה לא משנה מצוות, זה ברור שכן. לא, זה ברור שכן, אז אני שואלת אותך, האם אתה חושב שזה נכון? האם אתה חושב שזה נכון, חבר הכנסת אמיר אוחנה, שבעקבות ביטול העבירות האלה, כן, זה יחול גם על משפט נתניהו? מה שאני חושב שנכון הוא מה שאמרתי כרגע, צריך לעשות רפורמות וצריך לעשות שינויים. אני לא ראיתי את התוכנית של הציונות הדתית, לכן אני לא יכול לחוות את דעתי לעומק בצורה מושכלת על התוכנית הזאת. אתה יכול לחוות את דעתך לעומק לגבי ביטול העבירה, ואתה הרי אדם משכיל, אתה מבין את המטריה, אתה יודע שאם העבירה הזו תבוטל, תימחק מספר החוקים, בגלל שהיא מקלה, זה יחול רטרואקטיבית גם על נאשמים וחשודים. אז כאמור, בליכוד יש אחד שמחליט, יש יושב ראש בליכוד, והיושב ראש טרם חיווה את דעתו, גם הוא טרם ראה את התוכנית לדעתי. אני מקווה שאם אנשינו יצאו להצביע בראשון ל-11 ולא יישארו בבית, אז אנחנו נוכל גם להרכיב ממשלה, ובהחלט לדון בכל השינויים והרפורמות. והנה אני אומר לכם, דרושים שינויים, דרושות רפורמות מערכת המשפט, אני אומר את זה ללא כחל וסרק. אבל אתה מתחמק, אתה לא נותן מענה לזה. אתה לא נותן מענה לשאלה. אני בוודאי שאני לא יכול לתת לך מענה על תוכנית שלא ראיתי אותה. לא, אתה יכול לבוא ולומר למשל, לא משנה מה, תיקי נתניהו לא יושפעו מחקיקה בכנסת תחת קואליציה שלנו, ולהתחייב על זה למשל, אבל אתה לא עושה את זה. אני גם כשר משפטים, גם כשר בט"פ, וגם כמישהו שיחסית קרוב לנתניהו, מעולם לא שמעתי אותו מדבר על איזה שהם רפורמות או תיקונים או שינויים שנוגעים לתיק שלו. מעולם לא, ואני גם מעריך שלעולם לא ישמע.
מכיוון שהאיש הרבה יותר ממלכתי, מה שאתם מנסים לייחס לו. אבל האם זה אומר שבגלל שיש את הכתב אישום המופרך והזוי הזה, הנה אני אומר את זה, המופרך והזוי, כי קראתי הרבה כתבי אישום, כתב אישום מופרך והזוי שכזה לא ראיתי, ואני שמח שהדברים נחשפים בבית המשפט, אבל האם בגלל שיש את התיק, לא נעשה את התיקונים והציבור לא יזכה למערכת משפט ולפרקליטות שהוא יכול להאמין? כן, אבל על הדרך גם הוא ינה מזה. אבל אם הזכרת את כתב האישום, אני מניח ששמעת על כך שאולי ידעת את זה עוד קודם לכן, ששלמה פילבר עד המדינה באחד התיקים מספק לכם שירותים בלא מעט כסף, דעתך נוחה מכך? אתה יודע ממה דעתי איננה נוחה? מזה שעד מדינה אחר מקבל עשרות ואולי מאות אלפי שקלים, אני לא יודע מה הסכום המדויק, מערוץ 13. אבל ערוץ 13 הוא לא עיד, אני אגיד לך מה ההבדל. הוא לא אמר גם בעדותו במשטרה. אתה לוקח את זה לוואט אבאוט, אבל אני רק אומר לך בקצרה, ערוץ 13... אני אומר לך על פילבר. שאלת על פילבר, אני אומר לך. אני לא יודע אם נתניהו בכלל פגש את פילבר. לא מאמין גם שהוא פגש אותו. מה, יכול להיות שהוא לא ידע בכלל? הוא בסקרים, הוא בודק את הדברים בצורה מאוד קרובה. אני שואל, באמת על זה. הוא יו"ר מפלגה, מה זה משנה אם הוא פגש אותו או לא ברגע שהוא סוחר את שירותיו כיו"ר מפלגה? אז קודם כל, להזכירכם, למומו פילבר יש חברה. הוא עוסק בסקרים, דיירקט פולס, חברה אגב מאוד מוצלחת. ויש עוד חברות. אני חייב להגיד שהוא קלה. הוא קלה הרבה פעמים בסקרים שלו. ולכן, אין פה שום מניעה. דרך אגב, אין שום איסור חוקי. אין שום, אסור להם בוודאי, אתה יודע, לתאם עדויות ודברים מהסוג הזה, ואני לא מעלה על דעתי שהדבר נעשה, אבל לזכור את שירותיו, אין פה שום קדם ושום סוג. אבל אתה, הרי אני מניח שאתה בין אלה שסברו שהעדות של פילבר, כמו אלמנטים נוספים במשפט, מאוד חיזקו את טענות ההגנה, קרי טענות נתניהו. וחשבתי שאתם אמרתם שדווקא העדות של פילבר חיזקה את טענות הפליאה. אני לא יודע, מי זה אתם? אתה יכול לצטט אותי, אני דווקא אמרתי הפוך. בתחילת התוכנית דיברנו על זה שהוא זיגזג, ושהוא הציג גרסה הרבה יותר קלה ממה שהוא אמר בחקירה. זה אמרנו בתחילת התוכנית, אם אתה מדבר על מה שאנחנו... לא, אבל הוא אומר עוד קודם לכן שהיו אולי פרשנים שאמרו אחרת. לא משנה. אבל הוא מדבר איתנו. אעזוב את זה רגע. השאלה... רגע, אני עונה לכם על מה שאמרתם כרגע. דווקא אם תסתכלו על הגרסה שלו בחקירה, הגרסה הראשונית שלו הייתה בדיוק מה שהוא מוצר בבית המשפט. אבל אחרי שהוא נעצר ועונה בעינויים שהוא עונה בהם, ונשחט בסחיטות שהוא נשחט בהם, אז הוא נעצר, נאמר, לעמדת התביעה לעשות איזה תנועה עם היד או משהו מהסוג הזה, וזה בוודאי לא משקף את האמת שלו. האמת שלו הוא אמרת בבית המשפט. אבל השאלה אם אתה מעלה בדעתך שאלו פילבר היה מסבך, אתה מפריך, אתה מעלה בדעתך ש... אני לא טוען, ואפילו לא ברמז, כי לא רק שאני לא יודע, אני גם לא חייב להגיד לך שאני לא בטוח שאני חושב כך אפילו, שפילבר חשב שהוא יקבל עבודה מהליכוד, ולכן הוא יהיה לטובת נתניהו. אבל אני שואל את זה הפוך. אני שואל הפוך. האם הליכוד היה סוחר את שירותיו בכל כך הרבה כסף, אילו העדות שלו בתפיסה של נתניהו הייתה מסבכת מאוד את נתניהו? קודם כל, להזכירך, הליכוד ונתניהו סחרו את שירותיו עוד הרבה לפני. הוא היה ראש הקמפיין שלו ב-2015, מכיוון שנתניהו מעריך את יכולותיו ואת כישוריו. אחרי שהוא... לא, זה היה לפני שהוא כל האירוע קרה. מאז פרצה חקירה, הוא הפך להיות עד מדינה. 100%, אבל את ההערכה לכישוריו, אתה לא יכול להגיד שנתניהו גילה אחרי עדותו. הוא גילה אותם הרבה לפני עדותו, והוא ידע אותם וידע את מעלותיו, וזה שהוא העיד כפי שהעיד או לא העיד כפי שהעיד, זה לא סותר מהכישורים שלו ומהיכולות שלו. זה בן אדם שהעיד, לא צריך להיות מודר מפעילות מקצועית, ואני מאוד מאוד מעריך את היכולת המקצועית שלו. אמרת מקודם, אם אנשים יצאו ויצביעו, מה חשבת על האמירה של שמעון ריקלין, שקרא לה עצלנים מעיירות הפיתוח לצאת ולהצביע לליכוד? קודם כל, אני לא מקבל את האמירה כמובן, אבל אי אפשר להתעלם מזה שאחוזי ההצבעה במעוזי השמאל הרבה יותר גבוהים מאחוזי ההצבעה במעוזי הימין, ולכן אני קורא לאנשים שלנו, לאנשים שראו איך הליכוד בעצור הזה פיתח את נתיבות, את אופקים, את דימונה, את ירוחם, וראו את הפיתוח הזה, לצאת ולהצביע, לצאת ולומר את דברם. אמנם אחוזי ההצבעה לליכוד שם גבוהים, אבל שיעור ההצבעה הכללי איננו מהגבוהים. ולמה אתה חושב שזה כך? לכן אני קורא להם לצאת ולהצביע. למה אתה חושב ששיעור ההצבעה נמוך יותר שם? אני לא יודע להסביר את זה, יכול להיות שזו תופעה סוציולוגית, יכול להיות שאני לא יודע מה, אבל אני באמת חושב שכל מי שומע אותנו וראה איך הליכוד פיתח את הפריפריה,
בעשור הזה, איך הוא פיתח את הכבישים, את המחלפים, את הרכבות וכו', גם בצפון, גם בדרום. אני מבקש מהאנשים האלה לצאת ולהצביע, כי זה תלוי בכל אחד. אתם יודעים, הבחירות של מועד א' הוכרעו על 1,400 קולות, שהיו חסרים אז לילד שקד ולנפתלי בנט כדי לעבור את אחוז החסימה. ולכן אנחנו... לא, למה זה חשוב, למה זה חשוב לליכוד, אני מבין, אבל יכול להיות שהם לא רק עצלנים, שהם גם יצורים דבונים, ושזאת דרכם להביע חוסר שביעות רצון. יכול להיות שזה שהם לא שבעי רצון מספיק כדי לצאת ולהצביע, וזה, אתה יודע, לאו דווקא נובע מעצלנות. קודם כל, אני אכן סבור שהם יצורים תבוניים, ולכן שיעור ההצבעה בליכוד הוא מאוד גבוה בפריפריה. אבל מה שלא מספיק גבוה זה שיעור ההצבעה הכללי. אז אם, כמו שאתה חושב, הם לא מרוצים מהליכוד, אז הם היו באים להצביע למפלגה אחרת, נכון? לא, יש גם באמצע, אתה יודע. יכול להיות שיש גם שמאלנים שבדרך כלל מצביעים למפלגת העבודה, והם לא סתם אני נותן דוגמה, והם לא מרוצים מהתפקוד שלה. הם אומרים, הפעם אני אשאר בבית, לא שווה, הם לא עשו בשבילי מספיק כדי שאני אצא. גם אופציה. ואי אפשר להפיל את זה רק על הצלנות. קודם כל, אני כאמור הסתייגתי מהמילה הזאת, אבל אני אכן סבור שהם יצורים תבוניים, בוודאי בעידן הזה, שהעידן רב הערוצי והעידן של התקשורת החברתית, שכל אחד יכול ברשתות לראות בלי תיווך של כלי התקשורת המרכזיים, מה קורה ומה מתחולל מסביבו. אני חושב שראוי שאנשים ילכו ויצביעו. אני חייב להגיד לך שההתרשמות שלי, אתמול הייתי בקריית מלאכי, ולפני כן בבאר שבע, בדימונה, בראש העין, באור עקיבא, בחדרה, אני חייב להגיד לך שההתרשמות שלי שאכן שיעור ההצבעה יהיה גבוה יותר. זו ההתרשמות שלי. אני מאוד רואה את הקהל ממש בוער ורוצה להחליף את הממשלה הרעה הזו, וחושש מהממשלה העתידית של יאיר לפיד עם איימן עודה ועם בני גנץ ועם אחמד טיבי, כי זה אופר כסיף, אני לא יודע מי יותר גרוע, כל הפרסונות הנכבדות הללו, זה הממשלה הבאה של יאיר לפיד, אם חס וחלילה לא יצליח להקים אותה. הדבר שיכול לעצור זאת זה העם, זה הציבור, ואני קורא לצאת להצביע. האמת שאנחנו מתעלמים מהעובדה שבבחירות האחרונות, ברוב עיירות הפיתוח, אחוז ההצבעה היה גבוה מזה של תל אביב, בניגוד לטענות של ריקלין, שגם אתה, חבר הכנסת אוחנה, אני לא יודע לגבר, אבל היה למשל בבת ים היה אחוז הצבעה נמוך. קודם כל, כן, באופן מסורתי, אי אפשר לחלוק על זה, אלה עובדות ונתונים ומספרים, שיעור ההצבעה בפריפריה נמוך יותר מאשר במעוזי השמאל, נקרא לזה. ואת זה צריך לתקן. אוקיי. חבר הכנסת אמיר אוחנה מהליכוד, תודה רבה, בוקר טוב. תודה רבה לכם, בוקר אור.